אבי. שלום שמעון, מה העניינים? טוב, מה נשמע? הכל טוב. סופש בפתח. סופש בפתח. אתה עדיין על הסטרט שראינו אתמול. נכון, כי אני רוצה להראות עוד טריק. אוקיי, מה טריק? אתה מרשה לי? בטח. אז ככה, יציאות מכיוון. יש הרבה סיבות ליציאות מכיוון. זה אף פעם לא סיבה אחת, אוקיי? אוקיי. זה הרבה דברים שחוברים ביחד ומביאים לתוצאה סופית של יציאה מכיוון. אם זה מפתחות משוחררים, אם זה צוואר שלא מחובר כמו שצריך לגוף. אוקיי. אוקיי. עניין הטרמולו, אם הפלטה לא מחוזקת מספיק טוב לבלוק. הרבה סיבות. התקנת מיתרים לא נכונה, מיליון סיבות. אני רוצה לדבר על סיבה אחת איזוטרית, שלא שמים לב אליה בדרך כלל. אוקיי. ובעיקר היצרנים לא שמים לב אליה, שזה לגמרי מפתיע אותי. אוקיי. אוקיי? הקפיצים, הקפיצים של הכיוון אוקטבות. אה, אלה שיושמים בפנים. הקפיצים האלה, אוקיי? אוקיי. שים לב. אם אני עכשיו, האוקטבה כאן כרגע מאוד מאוד משוחה אחורה, המיתר כנראה יראה בעצם תו נמוך ב-12. אם אני רוצה שהתו יהיה יותר גבוה, אני מתחיל להתקרב קדימה. ושים לב מה קורה ברגע שאני מתחיל להתקרב, הקפיץ הזה מאבד מהאפקטיביות שלו. מתחיל לרקוד כאן, אתה רואה את זה? כן, כאילו מרש רש. וכל העוקף בעצם הופך להיות כזה דרדלה. עכשיו תוסיף לזה גם תנועה. תנועה של הטרמולו, ושזה עם רפיון, וזה בעצם שום דבר לא דוחף אותו ולא מחזק אותו. כן. אתה מקבל המון סיבות לצאת מכיוון, או לא לחזור לכיוון, שזה אומה. משהו אחר. אז תראו, מה שאני עשיתי, איתרתי קפיצים ארוכים, במידה הנכונה, עשויים מסטיינלס סטיל, מאוד מאוד חזקים. אוקיי. ואני עושה לרוב הסטרטים שצריכות את זה, אגב, רוב הסטרטים צריכות את זה, אני מפרק את הקפיץ המקורי, תסתכל, אני מוציא אותו, אוקיי, שם אותו כאן. במקומו אני שם את החבר החדש, תראה איזה אורך יש לו. כן, וואו. כן, yeah. הוא גם נראה וינטג'י כזה בגלל הסטיינלס סטיל שמתכת לא מבריקה. Okay. ואז תראה מה קורה, אני מבריג אותו, והוא נותן לי המון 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 כוח דחף, והעוקף נשאר יציב. איזה כיף. אפילו שאני בהגזמה באוקטב הגבוהה, אבל העוקף נשאר יציב, גם שאני משחק עם הטרמולו. כן. Okay. תראה כמה יציבות. עכשיו אותו דבר אני אעשה עם כל, אתה רואה שלי פה... את הברגים האלה, את הברגים הישנים אני אחזיר ללקוח אחר כבוד בתוך איזושהי שקית. והלאה לנו עוד משהו קטן ומשמעותי שגורם לגיטרות לא רק לא לצאת מכיוון, אלא לחזור לכיוון אחרי דייב או אחרי זה. איזה כיף. יופי, מה אתה מאחל לסופש? שיהיה כיף. יא, תמיד. ביי, להתראות.